תשבי. עכשיו אנחנו רוצים לשאול אתכם כמה שאלות. אוקיי? לשבת אוריאן? אוריאני לשבת. עכשיו אנחנו רוצים לשאול את אוריאן והילה. איפה הראש שלכם? ראש? ואיפה האף? ואיפה הגבות? יופי. ואיפה הלשון? ואיפה האף? והסנטר? והפופיק? והכתפיים? והציפורניים? והריסים? ריסים, איפה הריסים? ריסים. ואיפה המצח? מצח! איפה המצח? מצח שלך פה, את שכחת? נכון. ואיפה הסנטר? I know. איפה הטוסיק? הנה. צד השני. תסתובבו. עכשיו, אנחנו רוצים לשאול אתכם. איך קוראים לך? ואיך קוראים לך? אוריאן מה? אוריאן שם, אבל אוריאן מה? את יודעת. ואיך קוראים לך? הילה מה? הילה אוסו. ובת כמה את אוריאן? ובת כמה את הילה? 1, 2, 3. את בת שעה? לא. בסדר, עכשיו. כמה אצבעות יש לכם? 8. וכמה רגליים יש לכם? 8. גם 8 רגליים? כמה רגליים יש לך? תספרי. 1, 2. ובעברית? 1, 2. יפה. יופי. עכשיו, מי רוצה לשיר ABC? אני. יאללה, יאללה. ייי! ועכשיו אנחנו נעשה אוגה, אוגה, אוגה. יאללה. קומו. אני אחליט לכם, תביאו. לא, היא רק שומרת לך, היא רק שומרת לך. עכשיו. אוגה, אוגה, אוגה. נחוקה מסתובב כל היום עד אשר תמצא מקום לשבת, לקום, לשבת, לקום, לשבת ולקום. עוד פעם אני רוצה, עכשיו תסתובבו לצד השני. אוגה, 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 במעגל נחוקה, נסתובב כל היום, נמצא מקום לשבת, לקום, לשבת, לקום, לשבת ולקום. כל הכבוד. עכשיו עוד שיר. עכשיו רגע, אנחנו רוצים איך לשאול. קוראים לאחים שלך? עכשיו, אוריאני, מה יש עוד מעט לירדני? ציור. כן, אבל מה יש לו? תראו מה זה מצפה. בר מצווה, טיול בר מצווה. ולאן אנחנו נוסעים בטיול? אבל לא באווירון, באוטו? אוטו? בוז. והילה, את רוצה לבוא עם אוריאני באוטובוס? כן? אז תתני לאוריאני חיבוקי.
ואוריאני תתני להילה חיבוקי. יאללה, חיבוק, חיבוק. יופי. עכשיו נשיר עוד שיר אחד? מה אתם רוצים לשיר? דורה. אוקיי, תשירו דורה. עכשיו תסירו I love you. כמה ההבדל בין אחד לשני? יאיר, כמה ההבדל בין אחד לשני? 8 חודשים. אמא. כמה הגיל?